לטוס לשמיים, חשבתי להוריד כוכבים, אמרתי אולי פעמיים, ידעתי זה חלומות ילדים. מה עדיף בין הארבעים או בין השמשות? עד כמה זה שווה הצלחה וכישלונות? ואיך בכלל עושים את זה? האם זה לא גדול? ולמה זה מטריד אותי? עדיף לעשות שלום. אז איך אוכל לבחור? מי יטפל בדמיונות שלי? מתי מהספק יצא ולא יישאר עוד מאחור? עוד כמה כוח יש בי, תן לי לבחור. לצאת מאחור, לדעת לסגור וליצור בשביל האור. ואם אבוא ותשקע לי השמש, אנסה לתת את כל מה שעוד יש בי. אני לא בגיל גדול עליי לקחת כאלה סיכונים, הכל רק שבלילה לא יבואו המצפונים. אז אלך נסה ואת כל חובותיי מבטיח לחסר. אז איך אוכל לבחור? מי יטפל בדמיונות שלי? מתי מהספק יצא ולא אשאר עוד מאחור? עוד כמה כוח יש בי, תן לי לבחור עד שהכל יבוא על מקומו בשלום, ויהפוך לדבר הכי חמוד בחלום. אז איך אוכל לבחור? מי יטפל בדמיונות שלי? מתי מהספק יצא ולא אשאר עוד מאחור?